שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-28 ביוני 2016. ירח בתלה, מרובה לוונוס, מרובה לפלוטו, אחד מהימים האלה, וזה יום מאוד חשוב. דיברנו כבר אתמול על זה שאנחנו נמצאים בזמן של חימום מנועים לקראת החזרה של התנועה הרגילה של מרס, התנועה שלו קדימה, הוא היה במהלך אחורה מאז החלק השני של אפריל, וכולנו התעייפנו מאוד מזה, ועכשיו מגיע הרגע שבו הוא יתחיל לנוע חזרה קדימה, ואנחנו נרגיש כאילו משהו משתחרר, ואנחנו סוף סוף יכולים לרוץ קדימה. סוף סוף אנחנו לא צריכים לשים הרבה גז ולהישאר בניוטרל. יש לנו עוד קטע מתסכל אחד שמגיע בסוף אוגוסט, אבל עד אז יש לנו קצת שקט, ואנחנו יכולים באמת להרגיש את השחרור האדיר הזה, ואת התנועה המהירה קדימה. ממה כן צריך להיזהר היום, ובכלל ביומיים הקרובים, מאלימות. הרבה זמן, אני לא רוצה שתפחדו או משהו, אני לא רוצה להפחיד פה או לעורר חרדות. פשוט אני רוצה שתבינו מאיפה זה בא. כאשר כל כך הרבה זמן הפעולה שלנו נעצרה ונבלמה בפנים, וסוף כל סוף אנחנו יכולים לשחרר אותה החוצה, רבות מהפעמים, אם אנחנו לא טיפוסים מאוזנים, התנועה יכולה להיות מוגזמת. התנועה יכולה להיות קיצונית, הפעולה יכולה להיות לא פרופורציונלית, ולכן אנחנו צריכים להיזהר יותר בכבישים היום, אנחנו צריכים להיזהר מאנשים כועסים, אנחנו צריכים להיזהר מאנשים שיש להם אג'נדות, אנחנו צריכים להיזהר מתוך האגרסיות שבאות מתוכנו בפנים. גם היום הירח הוא בתלה, מה שמוסיף לכל העניין זה עוד קצת מיצים, ובכלל הוא במרובה לוונוס, זהירות במערכות יחסים היום, זה יום מאוד רגיש, ולאחר מכן מרובה לפלוטו, זה הטרנזיט העיקרי של היום, זה יום שבו אנחנו דרמטיים מהרגיל, אנחנו יכולים להוציא הכל מפרופורציות, אנחנו יכולים להיכנס ולחפור בעצמנו ולעשות הר מאחבר, ובבקשה בבקשה, כאשר אתם מגלים את עצמכם, או מדברים לא יפה, או צועקים, או מתעצבנים, או נעלבים, תזכירו לעצמכם את הדברים החשובים באמת. תזכירו לעצמכם שהרגע הזה לא שווה שהוא יחלוף בכעס, לא שווה שהוא יחלוף בעצבים, לא שווה שהוא יחלוף בעלבות, שזה בעצם נשימה מבוזבזת. ושזה לא משנה מה כרגע העניין, הוא לא כזה חשוב בשביל שתבזבזו את הרגע הזה בחיים שלכם, ובטח ובטח לא חשוב מספיק בשביל שיהיה לו תוצאות שיוכלו ללוות אתכם יותר מכמה רגעים, ואולי אפילו להרוס לכם כמה דברים בעתיד. אז חבל, וזה לא כדאי. יש היום לאחר מכן גם 150 ליופיטר, מה שיושב לנו על ראש הזנב, על ראש הדרקון, מה שאומר שהרבה פעמים אנחנו יכולים ללמוד את השיעורים שלנו בדרך הקשה. אנחנו לא חייבים, אבל אם לא מקשיבים לאינטואיציות שלנו, אם אנחנו לא בוחרים בכוונה בדרך הרכה והחכמה, אלא בוחרים בדרך הצודקת והקשה, אנחנו יכולים ללמוד את השיעור בצורה יותר כואבת היום. ובלילה יש 150 למרס, ואז צמידות לאורנוס, זמן שעושה אותנו אפילו פחות סבלניים, ופחות אנרגטיים, אנחנו יכולים להרגיש מאוד עייפים. לקחת את היום הזה מאוד באיזי, לעשות אותו תנועה אחת כל פעם, ופשוט להגיד תודה על כל צעד קטן שאנחנו עושים, להישאר בהכרת תודה, לא משנה מה קורה, ואם קורים דברים מעצבנים היום, לצחוק להם בפנים ולהגיד ניסיון יפה יקום, אבל אני נשאר בזן שלי. Serenity now, כמו שאמרו לנו בסיינפלד פעם. אבל באמת, לקחת דברים בפרופורציות, זה מה שחשוב היום. אז שיהיה לכם בהצלחה, שיהיה לכולנו בהצלחה, ושתהיה לנו חזרת מרס טובה לתנועה רגילה, שניקח את האנרגיה הזאת ונעוף איתה קדימה לאן שאנחנו חולמים. תודה רבה שהקשבתם, וכמובן אני אשמח שתהיו בקשר. כאן בועז פיילר, להתראות.